כמו שאתם רואים, אנחנו בקצה הדרומי של האי צ'קוואן, ואנחנו עכשיו הולכים לעיירה שקוראים לה ז'קיאן. ממש... כן, אני ממציא שמות כי אני לא זוכר. אפשר לשלוף את המפה, זה ייקח זמן. הנה לא אתם נוהג פה. מסכן נדפק עם בן אדם שלא ממש אוהב לדאוג. דימה, תראי על 50. תן קלוזר. 40. נו, אתה לא מספר לה שהעמד נדפק.